נציב יום, רפואה שלמה לדוקטור זלנקו, שהמחלה תעבור לו לקלאוס שוואב, יימח שמו וזכרו אמן. קרישי הדם התמוססו לו, השם יאיר דרכו להבין שתזונה זה הדרך לשנות המצב עם הסרטן. גש לדוקטור לורין דיי, היא יודעת לרפא סרטן בלי טיפול כימי או קרינה. כך תורם הנציב מודיע. יהיה רצון שיועיד? אנחנו בעשה עיניי חלק וב. מעשה אבות סימן לבנים. עלינו להתבונן, מה עשו אבותינו הקדושים שכל כך מצאו חן בעיני השם? כיצד זכו שבחר בהם השם לקרבם ולהתגלות עליהם? חכמים זכרונם וברכה גילו לנו שקדושת האבות הייתה בשמירת העיניים מופלגת, שלא להביט בדבר רע. ובגלל כך בחר בהם השם לקרבם אליו, להתגלות עליהם. כולם הצטיינו בשמירת עיניהם בקדושה ובטהרה גדולה ועצומה מאוד. החל מראש האומה אברהם אבינו עליו השלום, ששמר עיניו בקדושה עד שאפילו באשתו לא הסתכל מעולם, כמו שנאמר בתורה, כאשר בא אברהם אבינו למצרים, אמר לשרה אמנו, הננה ידעתי, כי אישה יפת מראה את. כותבים חכמים זיכרונם לברכה בבא בתרא ט"ו, מכך לומדים שלפני כן לא ראה אותה, אפילו לא הסתכל באשתו. הננה, נזה עתה, ידעתי. ועוד כתבו חכמים במדרש תנחומה, כשאמר לה הננה ידעתי, לא הסתכל עליה גם, אלא כשעברו בדרכם בנהר, דמותה של שרה השתקפה מהמים, ואברהם אבינו ראה מראה בבואתה שהשתקפה מהנהר. וכתב החידה בחומת ענך, פרשת וירא, אברהם אבינו לא הסתכל מעולם מחוץ לארבע עמותיו, אלא הרים עיניו רק כשהיה זאת לצורך מצווה ברוח הקודש. ככתוב, וישא עיניו וירא, והנה איל אחר נאחז בסבך בקרניו. זאת אומרת, היה צריך לשאת את עיניו בשביל לראות. שתמיד להוציא עיניו חוץ לארבע עמותיו. זו השיטה שכלם למדו. על פי זה באר בעל הכלי הקר, פרשת לך לך. לכן אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם, שנה עיניך וראה מן המקום שאתה עומד שם. קום, התהלך בארץ, כי לך אתננה. מפני שאברהם אבינו תמיד היה משפיל עיניו כלפי מטה, עד שהשם ציווה הוא שירים עיניו לראות את ארץ ישראל. ולכן זכה אברהם אבינו שהתגלה אליו השם, כנאמר, וירא אליו אדוני. בזכות ששמר תמיד על עיניו, ולא הביט במראות אסורות. הוסיף בעל היטב לב, זכותו תגן עלינו אמן, פרשת וירא. אברהם אבינו זכה שהתגלה אליו השם, מפני ששמר תמיד עיניו מכל משמר. ואפילו שהיה כבר בגיל 100, בדרגות הגבוהות, וזכה לדרגת נבואה, השם מתגלה אליו,
עדיין שמר על עיניו מכל משמר, לא להרימם, לא לצורך. ורק כאשר רצה לקיים מצוות הכנסת אורחים, הרים את עיניו. כך כתוב, וישא אברהם את עיניו, וירא שלושה אנשים ניצבים עליו. והנה אפילו שהיו סמוכים וקרובים אליו, לא ראם כלל. עד שהרים עיניו ורץ לקראתם. וישא עיניו, וירא. זאת מפני ששמר עיניו לא לרימם שלא לצורך, אפילו לעת זקנתו. התורה מדגישה וכותבת כמה פעמים. כאשר אברהם אבינו היה צריך לראות איזה דבר צורך מצווה, הרים עיניו. וישא אברהם את עיניו. ללמדנו שאברהם אבינו תמיד הולך, משפיל את עיניו. שלא יראו מראות אסורות חלילה, ובזכות זה זכה שהתגלה אליו השם. כן אנו מוצאים אצל יצחק אבינו עליו השלום. גם עליו נאמר, וישא עיניו, וירא והנה גמלים באים. והתורה מדגישה, בשעה שראה את הגמלים, הרים יצחק עיניו הקדושות, ללמדנו, ששמר עיניו בכל עת, לא להרימם שלא לצורך, כדי לא לקשל במראות אסורות. רק בשעה זאת, הרים יצחק את עיניו וראה את הגמלים. לכן מוצאים אצל יעקב אבינו עליו השלום. וישא יעקב עיניו, וירא והנה עשיו בא. זאת ללמדנו, שגם יעקב אבינו היה הולך תמיד בשחות עיניים, ולא היה מרים עיניו לא לצורך. והנה, התורה מספרת, כאשר יעקב אבינו ראה את בני יוסף, הוא שאל מי הם? וירא ישראל את בני יוסף, ויאמר מי אלה? איך הוא ראה אותם? הרי כתוב שעיניו כבדו מזוקן, ועיני ישראל כבדו מזוקן, לא יוכל לראות. אז איך ראה את בני יוסף? בערו גדולי הדורות, הגדולת יהושע והברכת אברהם ושיא שרפי קודש ועוד. הצדיקים ששומרים תמיד עיניהם, זוכים למדרגה נשגבה, שאינם יכולים לראות בעיניהם הקדושות כלל את הבלי העולם הזה. אבל הם יכולים לראות בעיניהם רק דברי קדושה וטהרה. ורק פנים של אנשים צדיקים. כמו שמסופר על צדיקים רבים, שבסוף ימיהם ראו דברים של קדושה לגודל מדרגתם. מסופר ברמתיים צופים, פרק א' עוד ממזן, על הרב הקדוש רבי נחום מצ'רנוביל, זכותו תגן עלינו אמן, שהוא בעל מאור העיניים. פעם אחת בליל שבת, הדליק גוי את הנר בביתו. כשהגיע הביתה, משש דרכו בחושך ובאפלה, עד שנתקע ראשו בקיר וקיבל מכה חזקה בראש. שאלו אותו בני הבית, מדוע לא ראית את האור? הרי יש אור גדול בבית. אמר להם הרבה, אולי הדליק את הנר מישהו באיסור, כי החכמים אמרו אסור להדליק את הנר על ידי גוי. כך כתוב שבת כף ב', משום כך אינו רואה כלום. ואכן בררו ומצאו שקבע הנר בליל שבת והגוי הדליק אותו ללא ידיעתם. ומרוב שקידש את עיניו לא היה באפשרותו לראות את האור שנדלק באיסור בשבת קודש. וכן מסופר
בעטרת זקנים מערכת הרבי, רבי שמלקה. הרבי שמלקה מניקלשבורג, זכותו תגן עלינו אמן. פעם הכין לו אחד מתלמידיו, שהיה גביר גדול, קבלת פנים מפוארת בביתו. הרבי רצה לשתות. שאל אותו איפה יש חלב. והרב הראה לו את הקט של החלב שעומד על השולחן. אחרי כמה רגעים שואל אותו הרבי שוב, איפה החלב? הגביר הבין שיש דברים בגו, רץ לשאול את בעלת הבית מי הכין את החלב. האישה פרצה בבכי ואמרה בבושת פנים שהייתה עסוקה מאוד ולכן לא עמדה ליד הגויים בשעה שחלבה את החלב. הגביר שב בחזרה לשולחן, שאל את הרבי, מדוע כבודו שואל כמה פעמים על החלב? הרי הקד של החלב עומד מולו. ישיב לו הרבי, כתוב מפורש בשולחן ערוך יורד דעה סימן, קופתת וו, סעיף א', חלב שחלבו גוי, ואין ישראל רואהו, זאת אומרת החלב נחלב על ידי גוי, אין יהודי יכול לראותו, כי מי שמתאר ומקדש את עיניו לבלי לראות בהם דברים אסורים חלילה, זוכה שעיניו מתקדשות ואינם רואות דברים שאסורים למאכל. לכן עיניי לא ראו את כד החלב. ושאלתי, איכן החלב? אמנם ההלכה אומרת שחלב שחלבו גוי ואין ישראל רואהו, כוונה לא עומד. ישראל ליד החולב שהוא גוי. אבל הוא אומר לו שזה גם מקופל שם שחלב שחלבו גוי, אז ישראל לא רואהו. וכן מסופר על הבעל דברי חיים, זכותו תגן עלינו אמן בקדושת ציון ויחיים. בסוף ימיו קהו עיניו, והוא לא ראה מאומה. אבל היה ממשיך ללמוד בספרים הקדושים כהרגלו בקודש. ושאלו אותו על כך, הוא אמר שהוא לא רואה כלום, אבל את האותיות הקדושות הוא רואה כרגיל. שמעתם? סומה, לא רואה כלום, אבל את האותיות הקדושות הוא כן רואה. לכן הדגישה התורה ואמרה, בעיני ישראל כבדו מזוקן. תרגם אונקלוס, יקרן מסבו. יקרן זה לשון כובד. אבל הפירוש פה נהיה שעיניו נהיו יקרים על ידי הזקנה. יקרן, נהיו יקרים. הוא לא יכול היה לראות בהם את הבלי העולם הזה. אז צריך לייקר את העיניים, להחשיב אותם מאוד. תראו כמה זכויות ומעלות אדם יכול לזכות. ומפני כך שמח מאוד יעקב אבינו כשראה את בניו של יוסף הצדיק ואמר לו, ראו פניך לא פיללתי, והנה הראה אותי אלוהים גם את זרעיך. ואמרנו שהוא לא ראה. הכוונה לומר, חשבתי שאחרי שנים כה רבות, שאתה נמצא בארץ מצרים הטמאה, כנראה לא תישאר בצדקתך ותומתך, ולכן בוודאי שלא אוכל לראותך, כי אינני יכול לראות פני רשעים. והנה הראה אותי אלוהים גם את זרעיך. זכיתי לא רק שאני רואה אותך, ומכך אני מבין שאתה צדיק, אלא אני זוכה לראות גם את בניך. וכשאני רואה אותם, אז בוודאי שגם הם צדיקים. ועל כך שמח מאוד יעקב אבינו, עליו השלום, בראותו שזרעו צדיקים. התורה מספרת, ששמע יעקב שעשיו בא לקראתו, פחד מאוד. וירא יעקב מאוד, ויצר לו. למה פחד יעקב מעשיו? הרי היה מוקף ברבבות של מלאכים קדושים.
שיקיפוהו וליווהו לשומרו מכל רעה וצרה. אל הבאר הבעל דברי ישראל, אותו תגן עלינו אמן, מפני שיעקב אבינו ירא היה ומפחד שלא יצטרך להביט בפני עשיו הרשע ויפגשו עמו, כי אסור להסתכל בפני אדם רשע, כך כתוב במסכת מגילה כ"ח, ואכן הוא ניצל מכך. כותב הזוהר הקדוש בראשית ק"א, שהשכינה הקדושה עברה לפניהם, ויעקב אבינו השתחווה לשכינה הקדושה, על ידי כך ניצל שלא יראה פני עשיו הרשע, אלא ראה רק את השכינה הקדושה. על פי זה, באר בעל הבני יששכר, זכותו תגן עלינו אמן, באגרא דחלה פרשת וישלח, כיצד שיבח יעקב את עשיו ואמר לו, כי על כן ראיתי פניך כראות פני אלוהים. מה, הרשע הזה, הפנים שלו כראות פני אלוהים? איך הוא אומר לו כזה דבר? לכאורה הוא משווה אותו כפני אלוהים? רש"י מבאר שיעקב התכוון בכך על המלאך של עשיו. ויש עוד מפרשים על פי דרכם, שזה לא על הפנים שלו של עשיו, אלא הכוונה הייתה לומר לעשיו, מה שאני מסתכל בפניך, אף על פי שאסור להסתכל בפני אדם רשע, זה משום שאני לא רואה אותך בכלל, אלא אני רואה רק את השכינה הקדושה שעברה לפנינו. לכן אני יכול להסתכל עליך, כי אני לא רואה אותך בכלל. אפשר לדייק גם הפסוק, ראו פניך לא פיללתי, אני גם לא רואה. ראו פניך לא פיללתי, והנה באמת אני לא רואה. כך אנחנו רואים שכתבו ודגישו חכמים זיכרונם לך בכמה מקומות שיוסף הצדיק זכה לכל המדרגות הגבוהות והעצומות ברוחניות להיות מרכבה לספירת היסוד שדרכה יורד כל השפע הרוחני והגשמי לכל הבריאה כולה ופרנס את כל העולם משנות הרעב והציל בתבונה וחוכמה את כל העולם ממוות ומחרפת רעב כמו שמבואר בזוהר הקדוש וגם בגשמיות, כל מה שזכה יוסף, מלכות ועשירות ומעלות רבות, כל זה בזכות ששמר את עיניו מכל משמר, לא להביט במראות אסורות. וחכמים הפליגו במעלתו של יוסף הצדיק בשמירת עיניו הקדושות מכל משמר, שהביאה אותו למעלות עצומות ברוחניות ובגשמיות. וזה החל מכך שיוסף לא הרים מעולם את עיניו לראות את אשת אדונו פוטיפר. ואפילו כששמה לו מוט של ברזל תחת זקנו, כדי שאם ירכין ראשו הברזל, יהיה מכה אותו, ויהיה מוכרח להרים עיניו להביט בה. בכל זאת יוסף לא הרים עיניו להביט בה, כמו שבערו חכמים בתנחומא וישב חטא. ועוד כתבו, בגדים שלבשה אשת פוטיפר בבוקר, לא לבשה בצהריים, כדי שיוסף ירים עיניו להסתכל עליה. אף על פי כן לא הרים יוסף הצדיק עיניו הקדושות לראות אותו כלל. כשהכתירו את יוסף הצדיק למשנה למלך, והובילו אותו במרכבת המשנה ברחובות מצרים, בנות מצרים עמדו על החומות, והיו זורקות עליו תכשיטים וטבעות מזהב שירים עיניו ויסתכל עליהם. ויוסף לא הרים את עיניו הקדושות כלל וכלל לראותם ולהסתכל עליהם. ועל כך שיבחו, יעקב אבינו ואמר לו, בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין, בנות צעדה עלי שור. כמו שדרשו חכמים בילקוט שמעוני ויחי רמז קסה. ועוד כתבו חכמים בתרגום ירושלמי ויחי, ש
שהיו בנות המלכים ובנות השלטונות של מצרים אומרות אחת לחברתה, זהו האדם החסיד יוסף, שלא הלך אחר עיניו ואחר מחשבות ליבו המוציאות את האדם מן העולם. ועוד כתבו חכמים בבראשית רבה פרשת צדיק ח' י' ח', בשכר שיוסף שמר עיניו שלא לראות את בנות מצרים כאשר הם צעדו על חומות מצרים וזרקו עליו טבעות ונזמים שירים עיניו יראה אותם, בשכר זאת נתן הקדוש ברוך הוא לבנותיו את צעדה. כלומר, ניתנה פרשה בתורה לנשים מזרעו, והם בנות צלופחד שהיו מזרעו של יוסף. ובזכות שמירת עינה בקדושה, הוא זכה למלכות, כמו שכתבו חכמים זיכרונם וברכה וזה לשונם, עיניים שלא רצו לזדון ממה שאינו שלו, זכה למלכות. ולמה זכה למלכות בזכות מירת העיניים? כי הקדוש ברוך הוא מנהיג מידה כנגד מידה. יוסף לא הרים עיניו לראות את בנות מצרים, בשכר זאת זכה מידה כנגד מידה להיות פרה ורווה בכל עין. דהיינו שנחשב בעיני חול והיה נכבד בגדול בכל עין שראת הוא. אז אם כן, רואים מעלות גדולות מאוד אצל אבותינו הקדושים, והם זכו לגילוי שכינה, לנבואה, למלכות, בזכות שמירת העיניים. ויש הרבה עקבות אצל אנשים שלא משיגים מדרגות שהם ראויים להגיע בגלל הדבר הזה. אז לכן צריך להתחזק מאוד בעניין הזה, ולהקפיד בזה, ויהיה רצון שהשם יצילנו ממראות אסורים וממכשולות. אמן. יש מחו במלכותך שומר, שומר, שומר שבת וקורא עונג שבת. יש מחו במלכותך שומר, שומר, שומר שבת וקורא עונג שבת. עם מקדש, מקדש, מקדש שבי שבת. עם מקדש, מקדש, מקדש שבי שבת. ישמחו במלכותך שומר, שומר, שומר שבת וקורא עונג שבת. ישמחו במלכותך שומר, שומר, שומר שבת וקורא עונג שבת. שבת שלום. רבי חנניה בן עקשיא.